היי חברים, תודה שהחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני מצטרפת לכם סרטון סקירה נוסף. אני יודעת שעשיתי מלא סקירות לאחרונה, וזה הולך להיות השוואה בין הקונסילר הזה של מייקאפ רבולושן, שרואים שהוא ממש ממש דומה לטארט שייפ טייפ, שאתם יודעות שאני מאוד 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 אוהבת, ואני חושבת שבערך כל העולם מאוד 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 אוהב. אז אני הולכת לנסות את הקונסילר הזה של מייקאפ רבולושן. אני הולכת לשים אותו עכשיו בסרטון, להיות איתו כמה שעות, וגם לחזור עם עדכון של איך הוא שרד עליי. עכשיו שאני כאילו מתחילה להתאפר, השעה 5:30 בערב, ואני גם יוצאת בהמשך הערב, ואני אהיה עד די מאוחר היום. אני גם הולכת לסטנדאפ, אז אני בטח אצחק, ואולי אפילו קצת ירדו לי דמעות מרוב צחוק, אז זה יהיה טוב לראות כמה הוא עמיד. אז כן, אז אני הולכת כאילו לעשות ממש שיפור וכל זה. אני אעשה את העיניים, ואז אני אחזור לשלב של הקונסילר, ונראה כמה הוא דומה לשייפ טייפ. זהו, אם מעניין אתכם פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אז הנחתי מייקאפ וסיימתי את רוב העיניים, נשאר לי עוד בחלק התחתון, אבל אנחנו נעשה את זה אחרי הקונסילר. לפני שאני אניח אותו על הפנים, אני כן רוצה קצת לדבר על האריזה, ונעשה גם סוואצ'ים. אז הקונסילר של מייקאפ רבולושן גם מגיע עם אותו אפליקטור, בבקשה, תגידו לי איך אומרים את זה, אני חושבת שזה, באנגלית זה אפליקטור, אז אני פשוט אגיד אפליקטור. סבבה? האמת שזה קצת דומה בגודל שלו לזה של השייפ טייפ. גם של השייפ טייפ הוא מאוד גדול ופלאפי, אז כן מבחינת הצורה יש דמיון. הוא טיפה יותר צר, זה של מייקאפ רבולושן, וכאילו טיפה יותר קצר. לא יודעת כמה זה ישנה. אני כן הולכת לעשות סוואצ'ים על היד בלי פריימר, פשוט שתראו גם מבחינת ההתאמת צבעים כמה זה דומה. אני אגיד לכם מה הגוון שלי ומה הגוון של מייקאפ רבולושן. זה לא אני, הזמנתי אותו גם, זה היה מתנה מחברה, קוראים לה סתיו. אנחנו שותפות לפשע בכל מה שקשור לאיפור. למדנו ביחד בערין שחף, והיא מהממת, והיא קנתה לי את זה מהאתר הפולני. אז אני אעשה לכם פה סוואצ'ים של הגוון. אז זה הגוון שלי בשייפ טייפ, אני בגוון light medium honey, וזה הגוון שלי בשייפ טייפ. ובקונסילר של מייקאפ רבולושן אני גוון C7, וזה נראה ככה. אוקיי, אז הם באמת מאוד מאוד דומים. הקונסילר של שייפ טייפ טיפה יותר זהוב וחם, ואני חושבת שהקונסילר של מייקאפ רבולושן טיפה יותר ורדרד, אבל ממש בקטנה, כאילו הם די דומים, פשוט ממש רואים שזה הרבה יותר ורוד וקר, וזה הרבה יותר צהוב וחם. אבל מעניין. אני כן רואה כבר מהסוואץ' על היד שהקונסילר של טארט הרבה יותר סמיך וכבד, והקונסילר של מייקאפ רבולושן טיפה יותר קליל ואוורירי, נקרא לזה ככה. פשוט יותר רואים את הוורידים על היד שלי. אני לא יודעת כמה תראו עם המצלמה, פשוט כי יש אור חזק על זה אז לא כל כך רואים, אבל כשאני מסתכלת על זה ככה אני כן רואה טיפה יותר ורידים תחת הקונסילר של מייקאפ רבולושן. אבל יאללה, בואו ננסה אותו על הפנים, אני סופר סופר סקרנית. ואני לוקחת את הספוגית שלי ומתחילה לטשטש. אוקיי, זה מתייבש קצת יותר מהר ממה שחשבתי, ואני פה בשאננות שלי מטשטשת בפנן. הייתי צריכה לעבוד טיפה יותר מהר. אז זה כן מתייבש יותר מהר מהשייפ טייפ, זה אני כבר אומרת לכם, כי עם השייפ טייפ אני כן יכולה להניח אותו ולהתפנפן עד שאני מטשטשת אותו. הוא כן מתייבש מהר השייפ טייפ, אבל אני מרגישה שהמייקאפ רבולושן מתייבש יותר מהר. אוקיי, ממבט כזה זריז וראשוני, אני כן חושבת שזה נתן המון אור לפנים. זה כן נתן לי הערה מאוד מאוד יפה. מבחינת כיסוי, הכיסוי לא דומה בכלל לשייפ טייפ לדעתי. אני חושבת שזה קרוב אולי, אבל אני כן עדיין מאוד רואה את הכהויות מתחת לעיניים שלי, ואני לא חושבת שזה נטרל אותם ממש כמו השייפ טייפ. אני גם בקושי דקה יושבת פה עם הקונסילר הזה, והוא כבר שוקע לי בקנטוטים, שזה מי המציא את זה שהם דיופים? אני מתה לדעת, הם לא מזכירים לי אחד את השני בכלל. והאמת שגם הקונסילר הזה של מייקאפ רבולושן מרגיש לי כאילו קצת יותר יבש, ושהוא יותר מדגיש לי את הקנטוטים מתחת לעיניים. אני הולכת להניח עוד שכבה, פשוט כי אני מרגישה שאין לי מספיק כיסוי, רק מתחת לעיניים, כמובן לא על כל הפנים. פשוט באזורים פה אני מרגישה שזה לא מספיק טשטש לי את הכהויות מתחת לעיניים בכלל.
אוקיי, לפני שיהיה לי פה אסון של קמטוטים, אני הולכת לקבע את הקונסילר עם הפודרה השקופה של לורה מרסייה, ואני משתמשת במברשת סומק של אלף. אני יודעת שזה סומק, אבל היא מעולה לקונסילר כי היא כזאת עדינה, והצורה שלה פשוט מעולה, מעולה, מעולה. להניח פודרה מתחת לעיניים ולקבע את הקונסילר הזה, אני מתה עליה בשביל זה. חייבת לדעת מי המציא את זה שהקונסילר האלה דיופים. הם לא דיופים בכלל, לפחות אני לא מרגישה בשום צורה שהם דיופים. אני מרגישה שהקונסילר הזה הרבה יותר יבש, אני מרגישה שהוא ממש שוקע לי בקמטוטים, כאילו בום בשנייה. הכיסוי בכלל לא אותו כיסוי, כאילו גם אם שתי שכבות אני מרגישה שזה לא אותו דבר. הוא כן קונסילר טוב, אני לא אומרת שהוא לא טוב, יש לו כיסוי וההערה שלו הייתה מדהימה. אני פשוט הייתי חושבת להשתמש בו באמת בשביל הערות ופחות בשביל הסתרת כהויות, אם רוצים הסתרה מלאה וקונסילר עם כיסוי גבוה. אז אם מישהי מחפשת קונסילר עם כיסוי טיפה יותר נמוך, אז כן, יכול להיות שהוא יהיה לה טוב, אבל כן קחו בחשבון שעליי לפחות הוא מרגיש טיפה יבש, אבל זה גם יכול להיות בגלל שהאור שלי נוטה יותר יבש, אז זה גם משהו שצריך לקחת בחשבון. עכשיו שקיבעתי אותו הוא נראה הרבה יותר טוב, אני גם מרגישה שיש כאילו טיפה יותר כיסוי עם הפודרה השקופה, למרות שזה לא כזה הגיוני כי היא שקופה, אבל זה נטרל גם את ההברקה, כי הקונסילר מאוד מאוד מבריק, כאילו ככה זה הרגיש עליי לפחות, שזה לא התייבש לגימור טבעי, זה היה ממש גימור דוי, כמו שאומרים. אבל בואו נראה איך הוא ישרוד במהלך היום, ולפי זה אני אוכל לתת חוות דעת יותר טובה. אני כן אעשה איזשהו צ'ק-אין, זה כנראה יהיה מהפלאפון, אז אל תהרגו אותי אם האיכות תהיה מזעזעת, ויגבש כזה מחשבה סופית. אני הולכת לסיים את שאר הפנים שלי, סומק, ברונזר, גבות, ואז אני אחזור וגם נראה איך זה נראה אחרי רבע שעה שכל זה ייקח לי. זה נראה בסדר, זה יטשטש נורא יפה לתוך המייקאפ, שזה גם נורא חשוב, כאילו שמתי את המייקאפ שאני תמיד משתמשת בו, ה-Naked Skin, וזה יטשטש נורא יפה לתוך זה. פשוט כאילו זה קצת מרגיש לי יבש מתחת לעיניים, אבל אולי הם גם קצת פיקס פלאס או איזשהו ספרי מקבע, זה ירגיש פחות נורא. לא יודעת, מה אתם אומרים? כאילו אני עדיין מרגישה שאני רואה את הכהויות מתחת לעיניים. אוקיי, אני הולכת לסיים את שאר הפנים שלי, ואז אני אחזור לגבש איזושהי דעה, ואז אני גם יהיו כמובן צ'קינים בהם. אוקיי, אז חזרתי, סיימתי עם העיניים ושאר הפנים. הנחתי גם ספרי מקבע של מורפי. מה אני חושבת על הקונסילר הזה? אני אגיד לכם את האמת, אני לא כל כך מחבבת אותו. הוא ממש ממש שקע לי בקמטוטים, לא כל כך רואים את זה במצלמה, שזה באסה ממש. אני אנסה ממש לקרב אתכם, אולי תצליחו לראות. אוקיי, אז כן, יש לי עיפרון וכל זה מטושטש מתחת לעין, אבל אם אתם יכולים לראות זה ממש הדגיש לי פה את הקמטוטים, שכן יש לי קמטוטים, אין מה לעשות, אבל אני חושבת שזה ממש הדגיש אותם וממש שקע בהם, שזה די באסה. אפשר גם לראות שהכיסוי לא מדהים, הכיסוי של שייב טייפ כן הרבה יותר גבוה, אבל הוא כן נחמד והוא כן יטשטש יפה, וההיילייטר והסומק והכל יושבים עליו נורא יפה. אני פשוט חושבת שהקונסילר הזה הוא כן יותר יומיומי, ולא ממש כיסוי גבוה כמו השייב טייפ שטוענים שהם כביכול דיופים. עם הספרי המקבע הוא כן יהיה יותר נוח ומרגיש פחות יבש, שזה מעולה, זה פתרון טוב. אם הוא שווה את $7, כן, אני חושבת שכן, בסך הכל זה תחליף טוב אם לא רוצים להשקיע כל כך הרבה כסף בקונסילר של שייב טייפ, כי הוא כן יקר יותר, אז זה כן אופציה טובה. אם הם דיופים לדעתי לא, הם ניסו להיות נורא דומים, אבל לדעתי הם לא דומים. בגדול הקונסילר נחמד, יכול להיות שאני אמשיך להשתמש בו, אולי יותר להערות, פחות לכיסוי, אבל כן, הוא פשוט לא הדבר הכי מדהים. חשבתי שהוא יהיה הרבה יותר מדהים ממה שראיתי סקירות של אנשים אחרים, והוא לא כזה וואו כמו שחשבתי שהוא יהיה. אוקיי, אז לבינתיים אלה המחשבות והדעות שלי על הקונסילר הזה. אני כמובן אחזור לצ'קאפ כזה לפני שאני אלך לישון. אני אגיד לכם מה אני חושבת, אם הוא נהיה יותר מזעזע, אם פתאום הוא נראה נורא נורא מדהים, לא יודעת מה, אנחנו נראה עוד כמה שעות. זהו, אני אראה אתכם עוד מעט. אוקיי, אז חזרנו מההופעה, השעה עכשיו
1.29, ששמתי את הקונסילר היה בערך 5.5 אני חושבת, אני לא זוכרת בדיוק. אני לא כל כך אוהבת איך שהוא נראה, אני אגיד לכם את האמת, מרגיש לי שממש רואים את הקהות מתחת לעיניים. אני כן אגיד שבסטנדאפ ממש בכיתי מצחוק, אז זה גם קצת הוריד את זה, כאילו גם רואים שהצללית מתחת לעין לא כל כך החזיקה, באמת היה קורע. אבל אני פשוט מרגישה שהקהויות די בולטות, וכאילו... אוקיי, אני הולכת ממש לקרב אתכם, אני מרגישה שזה ממש שקע לי בקמטוטים והדגיש אותם ברמות היסטריות. אני ממש לא יודעת, כאילו ממש רואים את הקהויות מתחת לעיניים, שעם השייפ טייפ זה לא קורה. עדיין, פה זה ממש, כאילו אפשר לראות פה קצת פחות, אבל פה ממש רואים את הקהות, ושזה כאילו קצת דהה ונעלם. אני לא כל כך מרוצה מהקונסילר הזה, אולי יותר ליום יום ופחות כאילו לאיפור כזה גלם. לא כזה מרוצה ממנו בינתיים. אני כן אמשיך להשתמש בו, לראות איך הוא יהיה אולי ביום יום ופחות כאילו בתנאים אינטנסיביים כמו זה. אז אני כמובן אעדכן אתכם, אבל זהו, כמובן, אם נהניתם מהסרטון הזה, אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ למטה בכפתור האדום של סאבסקרייב או להירשם כמנוי. ואם ניסיתם את הקונסילר הזה, אז תכתבו לי למטה בתגובות מה אתם חושבות ואיך הוא היה לכם. אם גם לכם הוא קצת דהה, הוא נהיה כזה אפרפר, אני גם אשמח לשמוע. זהו, אני אוהבת אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!